מה, מילים? נותנים איזה שער? זה שער המוגרבים. למה כל שער המוגרבים? לא שיר חלקת הבית ודוד. למה כל שער המוגרבים? השער המערבי, מוגרבי זה מערבי. כאילו צד מערב? נהיה לכותל המערבי. גם הייתה פה שכונה של ערבים שבאו לימדה עד 67. הכותרות האלה מאיזה תקופה? זה גם נקרא לידם שער מוגרבי. אני צריכים באמת למצוא לזה שם עברי יותר טוב. מה זה הכותרות האלה? למה זה שייך? הכותרות האלה יש מהתקופה המוסלמית, יש להם תיארו את הר הזה עם שני המסגדים שהם הקימו, מסגד אל-אקצא פה. זה מסגד מה? וכיפת הסלע פה. איך קוראים למקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו? בתקופת בית שני? זה בנתניה. שיש אמיתים. לא סביר שטורקים הביאו את זה, זה בזמן הרמאי. זה לא בתקופת המקדש. בזמן הרמאי. זה הכי מוקדם, הכי מאוחר זה התקופה הרומאית. רומאי. זה היה בתקופת בית המקדש? אבל זה יכול להיות שזה גם בית שני, זאת אומרת, אני... לא, בית שני, ודאי מדובר על בית שני. אתה מתכוון שזה יכול להיות אפילו עוד בזמן הבית, לא בזמן הרומאים שאחרי זה. הנה קפיטולינה. הנה קפיטולינה זה לא, זה לא אתה מתכוון. אריה, אתה יכול לדמיין מה היה פה בתקופת בית המקדש, ברחבה הזאת? בוא נדמיין, עכשיו אנחנו נמצאים בסוכות, מה בדיוק קורה פה? אנחנו עכשיו נמצאים בהרחבה של הר הבית. זאת אומרת שלא לאורך כל תקופת הבית היה זה חלק מקודש, אלא רק מימות של הורדוס, שהוא הרחיב מאוד ושינה בעצם את הטופוגרפיה. למה עשו הרחבה? כי לא היה מקום לכולם? הורדוס הבנאי הגדול מצד אחד, מצד שני גם יש האוכלוסייה של ירושלים גדלה ובכלל בארץ, וירושלים הפכה להיות מרכז. המקום הזה הפך להיות החצר המקודשת הגדולה ביותר בעולם, לא רק בארץ, במזרח, בעולם. ובעקבות המנהג, במיוחד חג הסוכות, של עלייה לרגל, והורדוס דאג שיהיה מקום, הנה, תראה, דבר ראשון שאתה לא יכול שלא לתאר ממנו, זה הגודל של החצר המקודשת הזאת. בוא תנסה לדמיין, מה היה פה? ישבו פה, שכבו פה, התפללו פה, מה היה בכל השטח העצום הזה? לא, אנחנו כאן נפעיל את הדמיון לבית המקדש, בית המקדש הישן. וברחבה הזאת מה עשו? אנחנו, זה נקודת התכנסות, נקודת מעבר להר הבית, לבית המקדש. ופה היו עולים. זה מסגד אל-אקצא כאן. ופה היו עולים? וכאן... מכאן מה... כאן יש מדרגות. כן, בוא תסביר לנו את זה. זה מסגד שהוא חדש.
המסגד כאן למטה, מסגד אל-אקצא אל-קדים. ומפה הייתה כניסה ל... עכשיו מפה אנחנו יודעים, יש אפילו שרידים מתקופת בית שני, של עיטורים, מהעיטורים היפים ביותר של התקופה, שנמצאים עדיין על התקרה. ומפה אנחנו יכולים לדמיין את האלפים. אז היו עולים במדרגות, וזה מה שהם היו רואים? ככה? הם היו עולים במדרגות מבחוץ, אלה מדרגות, מה שמכונה מדרגות חולדה, עולים מכאן, והנה נמצאים מול בית המקדש, שהיה מהמבנים היפים ביותר בעולם גם כן. מי שלא ראה בניין הורדוס, לא ראה בניין נאה מימיו, אז לא רק את החצר הגדיר, אלא בעצם בנה את בית המקדש מחדש. טוב. מה קורה באזור הזה, מצד ימין פה? מה קורה פה מצד ימין, אריה? זה עד אורוות שלמה. זה מה מעל אורוות שלמה, אנחנו נגיע לשם. נגיע? נגיע עכשיו לשם? כן, נגיע לשם. פה, בקשר היפה, איפה שאנשים עובדים שם, טוענים שאמת המים הגיעה עד לשם. מה זאת אומרת אמת המים? רואים שם משהו? לא. מה זאת אומרת אמת המים? אמת המים שבאה מאזור גוש עציון. כן. בסדר גמור, 100%. מה זה אמת המים? אמת המים שבאה מגוש עציון, דרך בריכות שלמה, ודרך ארמון הנציב, זה הגיע עד למאגרי המים של הר הבית. למה היא שימשה? אתה יודע איזה כמויות מים צריכים כדי שמאות אלפי אנשים יוכלו לעלות לכאן בזמן שמחתנו וזה לא יהיה זמן צימוננו? לשטוף את הדם מהשחיטה. וחוץ מזה, בדיוק גם בית המקדש צריך הרבה מים, וגם תפילה של הכהן הגדול. מה זה מולנו? מה אנחנו רואים מולנו, המבנה הזה? תקשיב, בוא נראה מה הוא מדבר. אתם נכנסתם כקבוצה אחת, שלוש קבוצה אחת. לא רוצה עוד שתיים פה, שלוש שם. כולכם ביחד. בסדר גמור? בסדר? פשוט יש פה, יש יהודים שלא רוצים, לא משהו אישי, לא רוצים להתאסגר, לא רוצים פשוט לילות. עכשיו, אני לוקח את הצוות. מי שרוצה לעבור דיבור מהר, שיבוא איתי. מי שרוצה ללכת לאט לאט איתו, אבל לקבוצה אחת לא עושים אותו. קיבלתם אותי? לא, אז אלה שרוצים להקיף תלכו איתו. איפה? מי שרוצה מהיר, לא בבקשה. כן, כמובן בזמן שמנסחים את היין של קורבן התמיד, מנסחים גם את המים. בקצה המערבי של המקדש, כלומר בקצה הקרוב למקדש. טוב, נדבר על זה בהמשך. נתקדם כמובן לזכור שאנחנו נמצאים בשטח המקודש של הר הבית, והלך ברגש, אנחנו פה עושים את הדבר הקרוב ביותר שאפשר. כמובן, מזרח למזבח, כלומר באזור ההוא, עומדים הלוויים, וכמובן הם שרים, אומרים את השיר של היום בזמן ניסוך המים והיין. איפה הלוויים היום? מה? איפה הלוויים היום? היו על הדוכן. הדוכן נמצא, אם נגיד המזבח בערך מולנו, אמרנו שהוא בשטח הפנוי, שבין הכיפה הנמוכה לבין הקצה של העזרה, עוד יותר מזרחה, כלומר עוד יותר רחוק מהמקדש, יותר לכיוון ההוא, שם נמצא הדוכן ועליו עומדים הלוויים. כן, ואומרים... שיר של יום. באותה נקודה, מצפון למזבח, ישראלי פשוט, שהוא לא טוען, לעולם לא נכנס. ועד כשהוא מביא ביקורים, ממערב. גם ממערב המזבח, חוץ מפעמיים, הוא מביא ביקורים ובחג סוכות מסתובבים במערבה את המזבח. זה מחלוקת בלשונית. אבל כן, לא, הגמרא פוסקת שבלולב. לולב, כן. אז כאילו מצוות עם 4 מינים, ושמח לפני השם, ושמח לפני השם, זאת אומרת שאפילו עובר את הקו של המזבח, לא אפילו להציג פנימה לתוך ההיכל, לראות את השביבים כמו שנאמר, רוחי בכם אצל המקום. כן, נכון, וכמובן את המזבח מכוסה כולו בערבות. מביאים ענפי ערבה בגובה של 11 אמה, משעינים אותם מכל הכיוונים על המזבח, ואת המזבח המוקף והיפה הזה מקיפים ואומרים יופי לך מזבח, יופי לך מזבח, כלומר רואים את היופי, כמובן שאומרים אני והוא הושיע נא,
היא והוא שיונה. כן. כן, ברכת כהנים איך היו עושים? ביציאה אולי. ביציאה. יש... ביציאה. יש כמה הבדלים בין ברכת כהנים במקדש לברכת כהנים בכל מקום אחר. קודם כל לא עונים אמן, עונים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. לא עונים אחרי כל ברכה, כן? לא אומרים אחרי שברכך, אחרי זה, אלא אומרים פעם אחת פסוק. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וכן הכהנים לא נושאים את ידיהם בתנועה שאנחנו מכירים ככה, אלא מעל ראשיהם. איפה החל? מה זה פה? החל מקיף את ההסדרה. אבל איפה? איפה בעיקרון החל הוא 10 אמות. כלומר, משטח מקומת ההסדרה, 10 אמות זה החל. יש אומרים שדווקא במזרח החל היה 10 אמות ובכל שאר הכיוונים החל היה הרבה יותר גדול. אין לזה זכר בשום מקור, לא במשנה, לא בגמרא. למה יש כאלה שאומרים שהחל הוא יותר גדול? הרמה הגבוהה שיש לנו פה היום היא הרבה יותר גדולה משטח ההסדרה. ממש בלי השוואה, כן, עם שטח ההסדרה הוא 187 ממזרח למערב ו-135 מדרום לצפון, הרי הרמה שיש לנו פה היום היא הרבה יותר רחבה. לדרום ולצפון בוודאי, לצפון בכלל יש לך 100 מטר מהסלע עד הקצה של הרמה הצפונית, זה ודאי הרבה יותר מה-135 אמה של הרמה הזאת הורחבה כנראה בשלב מסוים, גם אלינו לדרום, למערב ובעיקר לצפון. לעומת זאת, הכותל הזה המזרחי של הרמה הוא כנראה מקובל. למה חושבים שהוא מקובל? משום שהוא מכוון בדיוק לרוחות השמיים. זה לא יכול להכיר. עכשיו, הוא... בסדר, קיבלנו את התיקון. עכשיו, בגלל שיש פה יהודי שעשה את החשבונות, אז... מומחה בתחום. השאלה היא אבל עם מה שיהיה, ועל מתכונת מה שהיה. בית ראשון ובית שני... ודאי שאפשר להגיד. לא, הקמינה שלפי זה אתה יודע איפה קודש קודשים. מה הקו? מה הקו האמיתי? הקו האמיתי יש שם פנים קדימה לבית המקדש, לא אחורה לבית המקדש. עלינו, אם אפשר, המשנה אומרת שיש 15 מעלות. כן, זה כן. המשנה אומרת שיש 15 מעלות שיורדות מעזרת נשים מעזרת ישראל לעזרת נשים. כל מעלה גובה חצי אמה. כמו שאתם רואים, ה3 מטר האלה בערך זה ההפרש שיש פה. זאת אומרת, באיזשהו מקום פה היו 15 המעלות שעליהם היו עומדים הלוויים, ופה האזור הזה של עזרת הנשים, כל הלילה רקדו ושרו פה בשמחת בית השואבה, ומי שלא ראה שמחת בית השואבה לא ראה שמחה מימיו. זה המקום שבו התקיימה שמחת בית השואבה כל הלילה. איפה בדיוק? איפה פה באור גדול, אנחנו עובדים בדיוק מול המקום שבו מתאים בחג הסוכות להזכיר את השמחה. עכשיו, התחלנו להגיד שהשטח פה הוא הרבה יותר גדול, זה המקור לאלה שאומרים שאולי החל היה הרבה יותר גדול. זאת אומרת, יש כאלה שרוצים... לשכת המוקד למשל הייתה בחל, והיא הייתה די גדולה. והיא הייתה די גדולה, נכון. אז זה לא, ב10 אמות זה לא ייכנס. נכון, הנה, זה אחד ההסברים. אז כנראה שזה שעכשיו זה הרבה יותר גדול, אולי כבר בזמן הבית זה היה הרבה יותר גדול. זאת אומרת, ההזרה עצמה הייתה באמת רק 135 אמה. אז איפה אנחנו מתחילים לא להגיע? אני לא עולה לחל עצמו. אפילו אני מוכן לעלות במדרגות האלה. במדרגות הראשונות עליתי הרבה פעמים, במדרגות השניות מעולם לא עליתי, אבל... לא, אני עולה במעלות עד הגב, עד חומת תמך. בעיקרון עד יוצר גבול הרמה, אנחנו בצפון נתקרב יותר, גם בצפון זה הרבה יותר לרב חדמילתא, כי בצפון הוא הרבה יותר גדול. אז בעזרת השם נתקרב יותר. טוב, אז אני מזכיר, זה אזור עזרת הנשים, פה מתקיימת שמחת בית השואבה בחג הסוכות. אגב, גם הפרש שבאים בדרום מתאים לפלביוס, שהוא אומר שיהיו 14 ואחרי 5, 19 מעלות של חצי אמה, הוא עושה תואם את הפרש גובה בין הר הבית בדרום בעצם הגובה הוא... זה כמו איך פה
כן, צריך כמובן לזכור שאנחנו עולים להר הבית להודות ולהלל להשם אלוהינו לכבוד החג, בתקווה בתפילה שהקדוש ברוך הוא יבנה את המקדש, ושכבר ברגל הקרוב בפסח אנחנו שם נעלה ונראה ונשתחווה לפניך בשלוש פעמים רגלינו, ככתוב בתורתך. 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות. ובמהלך השנה למה עולים? איש כמתנת ידו, כי ברכת אדוני אלוהיך נתנת לך. יש עוד בעיה, אנחנו, גם אם עכשיו השוטרים אומרים לנו תעלו תבנו, לעלות לבנות אנחנו רשאים כי הכל יכולים לעלות לבנות. לעלות לקיים מצוות ראייה אנחנו לא יכולים כי אנחנו טמאי מתים. טמאי מתים לא יכולים להיכנס לעזרה. וטומאת מת, מצוות ראייה איננה דוחה את הטומאה. יש מצוות, כהן יכול להיכנס עכשיו להקריב את התמיד ואת המוסף אפילו שהוא טמא, כי הטומאה דחויה בציבור. כלומר, אם יש פה עכשיו כהן, בעיקרון, שיעלה עכשיו, שיקריב את התמיד של שחר, עכשיו יציב שם כמה אבנים, יעשה מזבח, אין שום בעיה. בסדר, שיבנה מזבח. יבנה מזבח, נכון, זה לא פשוט, אבל יבנה מזבח במקומו, יקריב תמיד של שחר, יקריב אחר כך את 8 הפרים של היום, את 2 האלים, את 14 הכבשים ואת השעיר. ברגע זה, אפילו שהוא טמא, אבל מצוות ראייה איננה דוחה את הטומאה, אפילו אם כל הציבור הטמאים לא יכולים לקיים את מצוות ראייה בטומאה. פה אין ברירה, חייבים לחכות שנהיה טהורים. ברגל הבא קוראים פסח, נבוא לפה פעם. כן, קורבן פסח כמובן אפשר להקריב גם בטומאה. אם כבר אני מקווה שנהיה כולנו טהורים, אני אזכיר לעשות אותם ונהיה מנקים. זה אין ספק. הקיר הזה, זה מקורי? הכותל הזה הוא לא לכל אור, אבל באזור הזה, מפה ועד שער הרחמים, השכבות התחתונות, שינוי כיוון, ויש שם פרלת ניקוז. כן, בבקשה. בוא, כהן, בוא תדגים לנו. לא, אתה בר מצווה? כן. ביציאה אני חושב. זה יישר כוח. לא שמענו. נו, תגיד תוך כדי הליכה, אני אצלם אותך. קוראים לך? קוראים לך? נו, תגיד תוך כדי הליכה. כמו שאמרנו, הכהן נושא את כפיו מעל ראשו. לא כמו שאנחנו רגילים היום. אם הוא יצא כתוב, אנחנו נסתכל, שום משקפיים בעולם, לא יעזור. אל תסתכל, תעשו מן ככה כתוב, שלא יודע למה מה נפקמינה, כתוב שבמשקדש כהנים נושאים את זה מעל ראשיהם, ובמדינה כנגד כתפיהם. יהיו עבריים. סליחה? לא. עד שהצדיק אומר על העניין הזה, באמת מה הכוונה הכניסי של היהודים. לא נותן לנו לנקות. כן, הכוונה שלנו הייתה להזכיר אותו ניקיון, ואחר כך... הפתח האמיתי נמצא בערך מולנו. הפתח של מה? סליחה? הוא לא בכיוון הנכון. הפתח של מה? הפתח... הוא מזרח למערב, כמו שכתוב בגמרא, אז הפתח הוא בערך פה. פתח של מה? שואל ידידנו, מה הפתח של שמך מה? היהודי? פרופסור דני מיכלסון. דני מיכלסון, הוא טוען, תכף אני אשמח לקרוא את המאמר שלו בעניין,
שהמקדש לא היה מכוון בדיוק למערב. אולי מכוון לפי כותל המזרחי. אלא לפי כותל המזרחי. והסיבה לזה, גם סיבה מאוד חשובה, ששש מעלות האלו זה כיוון זריחת השמש בפסח ממוצע. הלוח שלנו מכוון כך שראש חודש ניסן בממוצע נופל בתקופת ניסן, וב-14 בי"ד בבוקר כשכל היהודים באים עם פסחים, אז השמש זורחת דרך הפתחים. כי השמש, כלומר 13.5 יום או 13 יום אחרי התקופה, השמש זורחת 6 מעלות צפונה מן המזרח, וזו סיבה שכותל מזרחי, והכותל המערבי מסובב לא 6 אלא 10.5 מעלות, והסיבה שיש הפרש ביניהם 4.5 זה סיבה שהר הבית לא היה מרובע, אלא בנו על שתי אמות, אמת אדם ואמת עולם. ומי שרוצה לדעת פרטים, יש עשרות דפים של חשבונות באתר שלי, אמת הארץ, בעברית או באנגלית Truth of Land, C-O-I-L. בסדר, אנחנו נשמח לקרוא את המאמר. על כל פנים, הרבים שחרו על הכיוון הזה, הפתח, השער שהם בנו ממש במקום של שער ניקנור, בחוץ נשארו סימן 10 עמודים כאלו בולטים, עגולים, שהאמצע של העמודים האלו זה אמצע של השער, ופה אני עולה עד גבול החל, כלומר אני סופר את האורך של עזרת נשים ועוד 10 אמות, ואיפה שנגמר המעקה הקטן הזה של אבן, אז מי שלא, זהו. טוב, רק נזכיר, אדם שעומד פה, בעצם הוא נכנס בשער המרכזי של המקדש, הוא רואה מולו פה את שער עזרת הנשים. פה שער הרחמים? זה שער הרחמים. לא, שער הרחמים זה מידן לא מול... לא, זה לא שער. לא מול הכניסה הייתה מפה? לא היו נכנסים יהודים מפה, רק לסיעת פרה אדומה, ושלושבים לעזאזל, פה היו יוצאים. היה פה שער. היה שער, כן, אבל שהיו נכנסים דרך שער שושן זה... השער שמשמש כניסה ויציאה זה השערים בכיוון של העיר, כלומר כיוון שהעיר הייתה בעיקר בדרום ובמערב, אז השער הדרומי, ובאופן טבעי היו נכנסים דרך, זה לא שהיה פה איזה שומר ושער שושן ואמר לאנשים, אתה מפה לא יוצא, אבל באופן טבעי לא נכנסים מפה, כי העיר הייתה שם ושם, ופה לא היה כלום. עכשיו לאן אתה הולך? נתקדם לקבוצה, כן, אנחנו הולכים לקבוצה. כמה מטרים ספורים, תחשבו, אתם עומדים פה ורואים מולכם את השערים ישר, זאת אומרת, פה קדימה השער של עזרת הנשים, בתוך עזרת הנשים 15 המעלות שעולות לעזרת ישראל, עזרת ישראל נמצאת שם למעלה, אתם רואים שם למעלה את עזרת ישראל, את עזרת כהנים, המזבח עומד כמו שאמרנו בשטח הפנוי שבין הכיפה הנמוכה לבינינו, בערך באזור של הכיפה הנמוכה אפשר לראות את הפתח המזרחי של המקדש, והמקדש כמו שאמרנו גבוה בערך פי 2 מהמבנה שעומד שם כרגע, אז תחשבו איזה בית גדול, איזה רושם עז מקבל מי שפה קורא ומשתחווה להשם. רעיון נוסף ששמעתי מפי הרב יצחק לוי, מה החשיבות של הקריאה והשתחוויה מערבה דווקא? הוא אומר, יש מדרש שאומר שלמה מערבה הוצבע השמיים לך משתחווים, כן, מתכוון לך לפסוק, הוצבע השמיים לך משתחווים. תחשבו שכל בוקר, כל עם ישראל פה קורא משתחווה מערבה, וגם השמש עולה אל מול המקדש, ואני חושב שזה פחות או יותר הפשט של דברי חכמינו ביוצר המאורות. כלומר, איך תקנה פרשת יוצר המאורות? מה זה המלאכים? כל צבא השמיים, אין המלאכים, אין צבא השמיים האלה, שהם כולם יצירי הקדוש ברוך הוא, וכולם קמים בבוקר, ובעצם העובדה שהם זורחים במזרח והולכים לכיוון הקדוש ברוך הוא למערב, בעצם העובדה שהם עושים ואימה ראשון קונן, הם בעצם אומרים קדוש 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 אדוני ישראל ולא כל הארץ. זה עצם העובדה שהם... השיר של סמטה בית שואבה, שאבותינו היו פונים מזרחה, ואנחנו איננו היה ואיננו היה. אנחנו איננו היה ואיננו היה, אנחנו לא קוראים ומשתחווים כמו גויים קדמה לשמש, אלא קוראים ומשתחווים לכיוון השכינה ומתפללים, יהי רצון שתשרה שכינתך עלינו, תשיב אותנו למקום הזה. השב כהנים לעבודתם ולוויים לשירם ולזמרם, והשב ישראל עמדיהם. שנזכה כולנו, זכה את כולנו לעמוד לפניך ולהתפלל לפניך, לכרוע ולהשתחוות לפניך. לעשות חובתנו ולבד תחילתך. טוב, מישהו רוצה להוסיף? יכול לתאר את המאמר הזה של הסיר לעזאזל, ואיך זה הגיע, איך זה התבצע?
כן, השעיר לעזאזל, בעיקרון ההגרלה מתבצעת בשער ניקנור, שבאזור התפוצות למעלה. ואחר כך עושים את כל העבודות בפנים, הכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, עם הדם של השעיר להשם וכו'. השעיר לעזאזל, מוציאים אותו דרך פה. יוצאים מהשער הזה, ומוציאים אותו למדבר, זורקים אותו אל ארץ גזירה. ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזירה. יש אומרים שיש מקום מסוים, אני לא יודע על סמך מה. ראיתי מאמר בתחומים שמניח באופן בסיסי שיש מקום מסוים שבו והרעות מחפש אותו. אני לא יודע על מה מתבססת ההנחה הפשוטה שלו שיש מקום מסוים. מי אומר שחייב להיות מקום מסוים? הולכים למדבר שמן וזורקים אותו מראש סלע גדול. איפה כתוב שצריך להיות מקום מסוים? למה שמת את השואבה בצד הדרומי? לא בצד הדרומי, פה, בעזרת אנשים. כיוון שעברנו ליד עזרת אנשים, הערתי את זה. כמובן, אם לא הייתי מספיק ברור, שמחת בית השואבה מתקיימת בעזרת אנשים, כלומר פה, בשטח שלפנינו. פה שמחים וצועלים כל הלילה, בבוקר מביאים את לוקחית המים, כמובן עם הלולבים. אולם היה 120 אמר, כשאתה לוקח 120 או משהו שם? הוא הוסיף משהו? בדיוק, על זה היה איזשהו דבר שמגזיר אור ומוריד אותו למטה. הייתה מערכת שני נפרשות, שאחת מקבלת... הם מתאפלים למטה עד שאנחנו יוצאים? לא, הם מחליפים קבוצות, הוא סתם אומר. למה לא מכניסים יותר מדי כדי לעבור? כי מי שנמצא באחד לא יכול לראות את טוב, אני רוצה להזכיר שיש מסורת שנזכרת במשנה שנהגו פה במקום הזה לכרוע ולהשתחוות, וזאת משום שפה באזור הזה בין הזיתים פה נמצאת לשכת העצים. כן, בעזרת אנשים יש 4 לשכות ב4 פינותיה. הלשכה הקרובה אלינו פה היא לשכת העצים, שהייתה מסורת לחלק למשפחת רבן גמליאל הייתה מסורת, ועוד אני לא זוכר מי עוד נזכר שם, שפה טמון הארון. יש מחלוקת האם הוא ממש טמון פה למטה או שפה יש פתח למנהרה שבה טמון הארון. אם הוא היה מצביע לנקודה, אז אתה יודע מה קורה לו. כן, מעשה בכל... אני לא יודע להצביע על הנקודה. מעבר למה שכתוב במשנה, שזה כל אחד יכול לקרוא, אני לא יודע. אני מתבסס אך ורק על המשנה, ששם מסופר מעשה בכהן אחד שהיה מתעסק וראה רצפה אחת שהיא משונה מחברותיה. הוא בא לספר לחברו ולא הספיק לגמור את הדבר עד שיצאה נשמתו, וידעו בייחוד ששם הארון גנוז. אז זה המקום, ולכן כאן נעזור פעם מקום. מה? כי כתוב שיש 4 לשכות לעזרת אנשים. כן? הדרומית, הלשכה הצפונית מזרחית, כלומר הלשכה פה היא לשכת העץ. הלשכה הצפונית מערבית היא לשכת בית שמניה, לשכת השמנים, ובצד ההוא יש מלפנים במערב את לשכת המצורעים, ובצד הזה את לשכת הנזירה. הנה, הגוי הזה מחכה לנו. זה דעות שונות. יש אומרים שהארון גנוז פה, יש אומרים שהוא נזכח לרומא. זה דעות שונות. סליחה? נקודת ארון למעלה מן המניין? מקום הארון אינו מן המידה. אמרו לגבי קודש הקודשים, בשעה שהארון בקודש הקודשים אז הוא איננו תופס מקור, נעשה שם נס. איך מתבצע הנס הזה בפועל אני לא יודע. לא צריך לדעת. מה זה פה למטה? זה שער הרחמים, המבנה הזה זה שער הרחמים. אגב, מבנה מוסלמי, אני לא רואה טעם להתעכב לידו ולהסביר עליו. אני באתי לפה כדי לעבוד את תחום אלוהי שאני שוכן פה, ולא להסביר מה בנו פה המוסלמים. אגב, ככל הנראה הם השתמשו באבנים קדומות. מצאו פה אולי אפילו... אז מה זה הסיפור שסתמו את השער כדי שהמשיח לא יבוא, כל המסורת הזאת? מסורת מוסלמית. לא קשורה ליהדות. לא. מעניין שהתגלגלה גם לאגדות שלנו. יש
המבנה הזה הוא מבנה, אני יודע איך התגלגלה, כיוון שהשער הזה במזרח, ואין כרגע שער אחר במזרח, אבל בזמן הפרק השער הזה לא היה קיים, זה מבנה מחדש, השער שלנו היה יותר שם, במזרח באזור ההוא. מה העניין שנכנסים דרך מזרח? אתה נכנס מול השכינה, כבר עמדנו על כך. כן, כשמשיח יגיע אז אנחנו נכנסים במזרח. גם השער הראשי לעזרה, העזרה עצמה, השער הראשי שעומד פה למעלה, זה מזרח, ואתה נכנס למזרח, שומעים על הרב, הפוך ממה שקורה היום בכותל המערבי, ששם כולם מתפללים למזרח. באזור ההוא, זאת אומרת, הכותל המערבי זה הכותל המערבי של הר הבית. לא, למרות שבירושלים, לכל שני לשם, זה מתכוון מאיפה של המערבי. לא, בוודאי, לא באתי להגיד שבכותל המערבי מתפללו הפוך. 33 למה הוא רוצה לחזור משער הרחמים? יש חוששים טוב, אנחנו אבל נראה לי נתקדם. כן, כן, אבל למה, מה הסיבה שלו? יש חוששים שיש כאלה שמקפידים ללכת צמוד לכותל המזרחי. מחשש שמא אתה לא יודע בדיוק איפה הזרה. עכשיו פה אתה לא יכול להמשיך ללכת צמוד לכותל המזרחי, כיוון שהשער הרחמים חוסם אותך. זה העניין. טוב, יאללה, נתקדם, בואו. הוא נשאר שם, הוא לא עובר? לא אחזור. הושענא למענך בוראנו הושענא. למענך גואלנו הושענא. הושענא למענך בראשנו הושענא. הושענא אבן שתייה הושענא. הושענא בית הבחירה הושענא. הושענא גורן אורנן הושענא. הושענא דביר המוצנע הושענא. הושענא הר המוריה הושענא. הושענא והר יראה הושענא. הושענא זבול תפארתך הושענא. הושענא חנה דוד הושענא. הושענא טוב הלבנון הושענא. הושענא יפה נוף משוש כל הארץ הושענא. הושענא גליל התנוף הושענא. הושענא פינת הצדק הושענא. הושענא מכון לשבטך הושענא. הושענא נווה שערן הושענא. הושענא סוכת שלם הושענא. הושענא עליית הפתית הושענא. הושענא פינת קדרת הושענא. הושענא ציון המצוינת הושענא. הושענא קודש הקודשים הושענא. הושענא רצוף באהבה הושענא. הושענא פינת קודך הושענא. הושענא בן גלפיות הושענא. אני ובחור אני לא יודע, זה מה שאומרים, זה לא תמיד נכון. זקים בית עבדים חיים ואדם העבדים כן הושענא. שהושעת הקלה משוררת ביושר. ומוכח מצוינת ויבקעת. שהושעת המאמר בנסיבי כן. נקבו כמה ציטוטים צדקית כן כן כאן. שהושעת הסובבי ומזבח ועושה הקמה להגיד על זה. שהושעת הכלי ארון והושעת סלוש לכיוון. נראה לי זה מה שנקרא וירח בלילה. יומם השמש לא יקקו וירח בלילה. בערב לי עלום דרך כלל לא תהיה לעניין עוד שאול בלך למען מתך על מטה דברים לעשות ובניך הייתי בריך ובני תורם אדוני שראה אותי
מה להסביר? תכף, אנחנו פה נעלה, כמו שאמרנו, האזור שהכי הורחב זה בצפון, ולכן אנחנו פה יכולים לעלות. האמת היא שמצד הדין אנחנו יכולים אפילו להיכנס לתוך השטח המוגבר, אבל אנחנו לא נעשה את זה. מה שכן, אנחנו נעלה למעלה עד השטח המוגבר, ומשם נוכל לראות את פני העזרה ולהסביר את עבודת הכהנים שנעשית שם. אף פעם לא עשיתי את זה, אני פעם ראשונה שאני עושה את זה. עם הרב יצחק לוי עשיתי את זה פעמים רבות. עם הרב אריאל עד לפה. לא, אני אפילו עם את הרב אריאל הצלחתי לגרור יותר קדימה. כן? עד לפה. היית איתו עד לכאן? עד לעץ שם. באמת? אני פעם ראשונה פה. לא, בעיקרון אפשר, אתה יכול להיכנס לתוך הרחבה, אבל כיוון שכשאתה נכנס לשם אין לך גבולות, אין לך קו ברור, אז עדיף להישאר... זהו, אי אפשר להיכנס לתוך העזרה. לא, ברור. כן, זה בפרמה. טוב, בוא תסביר שכאילו העולה רגל עולה, מגיע לפה, מה הוא רואה מפה? כן, תכף נתקרב, אני רוצה להגיע עד תראו הגדר. כאילו של עולה רגל. אנחנו נגיע עד הגדר. כן, עולה רגל עולה, ומפה הוא רואה חומת העזרה קצת יותר בפנים. ומה קורה פה למעלה בר? פה הנה, אנחנו נגיע עד לפה. חומת העזרה נמצאת פה באיזשהו מקום לפנינו, אני לא יכול להגיד איפה בדיוק. מיוחד הצד הצפוני של העזרה בכך שהוא קשר לשחיטת קודשי קודשים. למה? לשחיטת קודשי קודשים. קודשי קודשים יכולים להישחט אך ורק בצד צפון. כן, תחשבו, אמרנו, המקדש עומד פה, בערך פי 2 מהגובה הזה, השער המזרחי שלו בערך בכיפה הנמוכה. השטח הפנוי שאתם רואים שם, בין הכיפה הנמוכה לבין הקשתות, שם עומד המזבח. הכבש בצד השני, כלומר אם הכהן רוצה לעלות למזבח הוא צריך להקיף את המזבח וללכת לצד השני. היום יש לנו מלבד התמיד 8 פרים, זה כבר די מעט יחסית למה שהיה אבל זה הרבה מאוד, 8 פרים, 2 אלים ו14 כבשים ושעיר. השעיר הוא חטאת, לכן צריך להעלות את דמו על קרנות המזבח, כלומר הוא נשחט פה בצד הצפוני והכהן לוקח את דמו, מקיף את המזבח ועולה לכבש שנמצא בצד ההוא, עולה ונותן על 4 קרנותיו כסדרן, דרומית מזרחית, מזרחית צפונית, צפונית מערבית, מערבית דרומית, ויורד מהמזבח. אחר כך צריך גם להעלות את החלבים שלו, זה כהן נוסף, שלוקח את חלביו ועולה איתה למזבח. יתר הבהמות, 8 הפרים, 2 האלים ו14 הכבשים הם עולות. גם הן נשחטות בצפון, לא צריך לתת את דמן על קרנות המזבח למעלה, אלא דמן ניתן בשתי מתנות שנרבה למטה. כלומר, הכהן צריך לתת את דם על המזבח סביב ולא על קרנות המזבח סביב. לכן הוא ניגש לפינה הצפון-מזרחית ונותן שם את הדם במתנה אחת על הדופן המזרחית ועל הדופן הצפונית. מקיף 2 דפנות, את הדופן הצפונית ואת הדופן המערבית, ונותן מתנה שנייה על הפינה המערבית דרומית, ששם הוא בעצם נותן על הדופן המערבית של המזבח ועל הדופן הצפונית של המזבח, הדרומית של המזבח. את האיברים צריך להעלות. ופה יש לנו מסיבת סוכות גדולה. פר קרב ב-24 כהנים. תכפילו את זה ב8 פרים שיש לנו היום. איל קרב ב11 כהנים. עוד 22 כהנים. כבש קרב ב9 כהנים. כבש קרב ב9 כהנים. כלומר מנתחים את הפרים ואת האלים וכל הכהנים האלה, תכף תעשו את החשבון, תגידו לנו כמה, אבל המאות כהנים האלה לוקחים את האיברים שנמצאים פה בצד צפון, מקיפים את המזבח ועולים על הכבש שכמו שאמרנו נמצא בצד ההוא של המזבח, אנחנו לא יכולים לראות אותו מפה, ונותנים את האיברים האלה על האש. ואת כל זה אנחנו לצערנו היום לא יכולים להקריב כי אין לנו מזבח, אבל הקדוש ברוך הוא יחוס עלינו וייתן לנו את המזבח, ושם נעשה את הקורבנות האלה, תמידים כסדרם ומוסבים כהלכתם. לפי חג הסוכות הזה 340 כהנים היום. 340 כהנים היום, וזה כבר יום השישי
זה רק בעבודה מיוחדת, בדיוק כל שאר העבודה. כן, כמובן. עכשיו תחשבו שהמזבח עומד פה מכוסה כל כולו בערבות. וואי. כל אחד הפוקות אותו. כל יום מביאים ערבות ומכסים את המזבח, ראשיהם כפופים על גבי המזבח, וכל עם ישראל מקים את המזבח. מה? 11 אמות. סליחה, 10 אמות. 10 אמות כל הכול. מה 5 מטרים בערך. איפה הסנהדרין ישבה? זהו, זה מחלוקת גרסאות. הגרסה שלנו במשנה אומרת שלשכת הגזית הייתה בדרום, כלומר בצד ההוא. הרמב"ם גורס הפוך, הרמב"ם גורס שלשכת הגזית נמצאת בצפון, כלומר בצד הזה. כלומר פה בנויה איזושהי לשכה גדולה לפי הרמב"ם, או בצד ההוא, לפי הגרסה המקובלת במשנה, ושם יושבת הסנהדרין. איך זה עבד? אתה יכול... חצי בחול וחצי בחול. איך זה עבד? אתה יכול לתאר ככה בצורה דמיונית, שנחוש מה היה פעם? באים, לאן, כמה אנשים, איך יושבים, ככה... יש שערים לעשרה, יש שערים. כן, יש שער הראשי במזרח, ועוד 6 שערים או 11 או 13 שערים, זה תלוי במחלוקת, מכל הכיוונים האחרים. יהודים נכנסים לעזרה, קוראים ומשתחווים, כל אחד מביא את עולתו ואת שלמה ואת עולת הראייה שלו, ואת שלמי החגיגה והשמחה שלו. את העולה אפשר לשחוט כמובן רק בצפון, את השלמים אפשר לשחוט גם בדרום. בכל מקום בעזרה. מה הסנהדרין עשתה פה? הסנהדרין זה כבר לא כל כך עבודה דווקא של החג והמועד. הסנהדרין זה עניין קבוע של כל ימות השנה. מה עושים? יושבים ודנים בעניינים של... לא מתחבר באמת שבצפון בגלל שזה לפני השם, ודאי לכהנים. דרום הוא לא לפני השם. איך לומדים ששחיטת קודשי קודשים היא בצפון? כתוב בפירוש ושחט אותו על ערך המזבח צפונה לפני השם. ואחר כך כתוב על כל יתר הקורבנות, במקום אשר קודשי הקודשים, במקום אשר תשחט העולה תשחט החטאת, במקום אשר ישחטו את העולה ישחטו את האשם. כלומר, המקום שהוזכר בעולה, שהעולה נשחטת בצפון, על ערך המזבח צפונה. אבל זה מקום בכמה מקומות האלה שלפני השם מוגדר כצפון. צפון ויותר לפני השם. כן, טוב, אולי. אני מניח שהוא... לא, אני מניח שהכהן היה עומד לידו. גם הישראל יכול לשחוט, שחיטה כשרה בזר. הכהן מקבל את הדם בכלי והולך לזרוק אותו על המזבח. בינתיים הישראל פותח את הקורבן, מפסיד אותו. מותר בעזרה. אבל עולה הוא בעצם יכול באמת להשאיר אותו לכהן וללכת. שלמים הוא לא יכול, שלמים הוא לוקח אותו איתו. זאת אומרת, הוא חותך אותו, הוא מוציא את החלבים, נותן לכהן להחדיר על המזבח, ולוקח איתו את הבשר לעיר. לא, את החזה והשוק. אין זרוע לחיים וקיבה במקדשים, רק בחולים. רק בחולים. הוא מסר לו את החזה והשוק, ולוקח איתו את הבשר, והולך לירושלים, לאכול אותו. מה היה פה ברחבה הזאת? לא יודע. בכלל מחלוקת גדולה אם האזור הזה היה שייך להר הבית, כבר בזמן הבית. יש אומרים שכן, יש אומרים שהורדוס הרחיב לפה, כי המידות פה הן הרבה יותר גדולות מהמידות שכתובות במסכת מידות. במסכת מידות כתוב שהר הבית הוא 500 אמה, 500 אמה, פה יש לך הרבה יותר. והשטח? לא רק שיכול להיות, יש פה עדויות שעובר פה ואדי מתחתנו, שאיכשהו הוא יושר. זאת אומרת, זה כבר הר אחר. ומימין לנו מה היה? מימין... זאת אומרת, השטח הזה, כן. פה עולים לעזרה. והשטח הזה? למה שמשל חוות הר הבית, אני לא יודע. היו משתמשים בה, אנשים היו עולים. לפעמים היה צריך זה העניין שיהיה אזור ריק. מחנה לוויה זה טהרה, זה הכנה לקראת הקדושה. כמובן, יהודים שהולכים פה קוראים ומשתחווים, כנגד כל שער בעזרה הם קוראים ומשתחווים. כנגד פרצות שפרצו בחומת החל, לא? זה מחלוקת, כנגד השערים או כנגד הפרצות, זה מחלוקת במשנה. שם זה יהודים עמידות. מה? כנגד יהודים עמידות.
לא. נשלים סיבוב. עכשיו אנחנו מתחילים עכשיו ללכת לאורך הכותל המערבי של ההר. כמובן אנחנו עדיין מגיעים לקטע של הכותל המערבי המוכר, כי הכותל המערבי זה דוח ארוך. המדרגות האלה מאיזה תקופה? אולי תיקח קצת את השבט ההנהגה. המדרגות האלה מאיזה תקופה? שמעתי שזה מבית ראשון, זה נכון? המדרגה התחתונה, אני לא יודע, המדרגה התחתונה היא מתקופה הרבה יותר עתיקה, זה רואים, אתה יכול לגשת ולראות שהמדרגה התחתונה היא אחרת. אני לא יודע מאיזה תקופה. האמת היא שלפי החשבון במערב הרמה מאוד הורחבה אם אכן נגיד שהיא מורחבה. כלומר, אתה יכול בעיקרון לעלות פה המדרגות, אנחנו כמובן לא נעשה את זה בדין סייג לתורה, אבל רק רגע, אוריה יראה לנו איך אומרים את זה בעוזר? אומרים את זה כך, שגדל וקדש שומר רבה, ועל מה דברך ובכל באמת נסיכוי שתלכון יום נכון בכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב וימרו אמן. מברך לעולם ולעולם היה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתאמר ויתנחם ויתהדר ויתעלה ויתעלה ושמד וקדשה בריחומו ועיניו מכל יחסה ושכחה ושכחה ונשמחה ועולם ועלמה וימרו אמן. יש שלמה רבה ומשמיה ולעולה לבד כל ישראל וימרו אמן. אתה מתפעל פה? הוא מסביר. לא, מסביר. הוא לא מעניין, זה פעם אחת. זה מהפעם, לא פה לא... בסדר? תסביר. תסביר יפה, מעולה. טוב, אנחנו הולכים עכשיו בצד המערבי. כמו שאמרנו, כיוון שצפונה זה הרמה מורחבת, אני לא יודע אם אנחנו עומדים עכשיו מאחורי השרה, אבל בואו נתקרב, נעמוד מאחורי קודש הקודשים. נדע שאנחנו קרובים לשכינה. כן, כמובן, בני הזכיר לי את מצוות השבירה. כמובן, בכל האזור הזה מפוזרים לוויים ששומרים על המקדש. מפני מי הם שומרים? שמירה לכבוד. אינו דומה פלטרין שיש לו שומרים כפלטרין שאין לו שומרים. אז ידידנו הלוי יכול להרגיש שהוא לפחות... בתפקיד, כן. תתחיל להתאמן.
כמובן יש משפחות של משוררים ומשפחות של שוערים, ואף אחד מהם לא עובד בעבודת חברו. אם אתה שוער, אתה לא משורר, אם אתה משורר, אתה לא שוער. אי אפשר. מה זה השער הזה פה? לא יודע, יש עכשיו המון שערים בצד הזה, אני לא יודע מה שמו של כל אחד מהם. זה לא קשור לתקופת הבית. לא, זה לא קשור, זה לא מזמן הבית, השערים האלה. זה שער של שלט, אבל לא, זה לא שער של שלט. כותנה. זה אחד השערים. זה היה שער הכותנה. שער כותנה. או. לא, אנחנו אבל קרוב מאוד לשם. רודיאניות. ברובדים התחתונים של האבנים יש פרסומות שהאבנים דקה לחנויות. פה אפשר לקבל הסבר על אבן השתייה. הנה, אז פה ממול, בוא נעמוד פה ממול ברשותך, בוא ממול. בוא לפה ברשותך. קרוב לשכינה שאפשר. בוא הסבר. כמובן שכמו שאמרנו, הפתח בצד השני, זאת אומרת, אם אתה עומד פה, מה אתה רואה? קיר אטום, את הקיר האחורי של המקדש. אבל פה, קודש הקודשים. יש לך מנהרות ופה אתה אומר שזה המקדשה באיזה מקום שזה הכי קרוב לזה. אז זה כנראה פה מלמטה. איך נראית אבן השתייה? יש תמונות שלה, זאת אומרת, להיכנס אני לא אוהב לראות, אף פעם אני לא ראיתי, אבל יש תמונות שלה בהרבה ספרים, אתה יכול לראות. זה סלע גדול. אגב, ככה אומרים, היא סלע ההר. בלטה קצת, זאת אומרת, רגע, שנייה. מה? זה אבן גדולה, אבל זה הייתה... הפסגה הטבעית הגבוהה ביותר בהר היא הסלע שנמצא פה עכשיו, זה הפסגה של ההר, ולכן הגיוני ששם קודש הקודשים, כי אתה רואה במשנה שכל הזמן יש עליות. אתה עולה להר הבית, אתה עולה מהר הבית לעזרה ב-12 מעלות, כלומר 6 אמות, ואתה עולה מהעזרה למקדש גם כן ב-12 מעלות, וגם זה 6 אמות. עכשיו, הגובה של הסלע הטבעי שנמצא פה עכשיו הוא 743 וקצת. אולי אפילו כבר יותר. אם שזה מאוד נמוך, בערך ב3 מטרים מהסלע, אז מתאים שפה העזרה, מתאים בדיוק לחשבונות. שפה למעלה זה העזרה. היה פה האוטם. וכן, איך בנו את המקדש? המקדש עומד על אוטם של 6 אמות. כלומר, תחמו שטח שעליו ייבנה המקדש, ואת ה6 אמות התחתונות שלו אטמו. כלומר, סגרו אותם כדי ליישר את ההר. אותו דבר... והשאירו את האבן... הסלע עצמו בלט, כלומר, על ידי כך יישרו את ההר. אותו דבר העזרה. מה זה העזרה? בנו חומות מסביב לפסגה, ומילאו אותה בכל מיני דברים כדי ליישר אותה, ואותו דבר הר הבית עצמו. כלומר, מה זה הכותל המערבי? מה זה 4 פסלי הר הבית? זה 4 חומות שבנו סביב ההר, ולמעלה בנו רצפה בגובה אחיד. אתם רואים שלא לגמרי אחיד, לפחות מה שקיים היום, אבל פחות או יותר אחיד. ולכן יש לנו את העליות האלה, זאת אומרת, יש לנו את המעלות שעולות מהר הבית לעזרה מכל הכיוונים, ואת המעלות שעולות במזרח מהעזרה לתוך המקדש, וזה מתאים לגבהים כמו שקיימים היום. כן, הגובה שאנחנו עומדים פה עכשיו זה בערך 427 או 426, משהו כזה. ואלה, אני לא יכול להבטיח לך שהבלטות האלה זה הבלטות שעמדו עליהם אבותינו בזמן הבית. האמת, נראה לי שלא, הן יותר חדשות, אבל זה בערך כזה. מה מקורי? בוא נגיד ככה, הסלע שקיים היום הוא הרבה יותר גדול מפנים קודש הקודשים. כך שגם החזון איש וגם רב חיים נאה יכולים לשחק עם האמה שלהם, ובכל זאת זה יסתדר עם כל החשבונות. איך אתה מסביר את זה שאנשים נרתעים מלעלות להר? 2000 שנה לא עלינו. סבא שלי לא עלה, זה קדוש. אז 2000 שנה לא עלינו כי לא נתנו לנו, אבל ידענו שזה איזה מין דבר קדוש כזה שאף אחד לא יכול להיכנס, ובצדק. כי זה באמת דבר קדוש שאתה צריך לטהר את עצמך כדי להיכנס. עוד יותר העזרה שאני לא נכנס למרות שנותנים לי. למה? כי אני תממת, ורק בתאורה אפשר להיכנס, רק בתאורה אפשר לעלות. בצדק, אני חושב שאנחנו צריכים לעלות, לקיים פה את מצוות מורה מקדש, לראות את פני השם אלוהינו כמו שאנחנו יכולים. אבל בהחלט, ביראת כבוד, ביראת רוממות, זה לא תהא קלה בעינינו הכניסה. והרבנות הראשית לא יודעת את זה? הרבנות מה שאתה יודע. יש כל מיני סיבות. עכשיו, לפי כל מה שכתוב בכל ספרי ההלכה, להר הבית תממת יכול להיכנס. אין על זה מחלוקת בשום מקום. אין שום ספר
לא במשנה, לא בגמרא, לא ברמב"ם, בשום מקום לא כתוב שטמא מת לא יכול להיכנס להר הבית. איזה רבנים גדולים עלו פה? איזה רבנים גדולים עלו להר הבית? הרב גורן, הרב דב ליאור. בניום. לא, מהתקופות העתיקות. הרב צבי יהודה היה פה, לא? הרב צבי יהודה עלה לפה פעם אחת. כשנכבש ההר. כשנכבש ההר, כן, אבל מאז הוא לא עלה. הרמב"ם עלה? הרמב"ם ככה, יש מקורות שאומרים שכן, שמעתי שיש כאלה שאומרים שזה מזויף. איזה עוד רבנים מהתקופות העתיקות, מה שנקרא, עלו לה? מהתקופות העתיקות, רבי עקיבא. רבי עקיבא עוד זה עוד לפני שהוא היה רבי עקיבא, כי אחר כך רב הבית. רבן יוחנן בן זכאי. בקיצור, כל ה... כן, מפה אנחנו יוצאים. אנחנו להפסיעו את הלב. מסביב, זאת אומרת, אבן השתייה הייתה בולטת קצת, בקודש הקודשים היא הייתה בולטת קצת מהרצפה. הרצפה הייתה מעט יותר בה, ברום 3 אצבעות. טוב, רק נזכיר דבר אחד, אנחנו פה נמצאים היום 20-30 אנשים, משהו כזה, וזה עוד נחקר יום טוב. עכשיו, יתייחסו אלינו, כל העניין הזה שהמשטרה תתייחס אלינו אחרת. אם נביא לפה מסות של אנשים, כל אחד ייקח על עצמו לארגן אנשים בבית הכנסת שלו, אפשר להזמין הרצאות מכל מיני אנשים שיבואו ויסבירו על הר הבית. חשוב שלא רק ברגלים, אלא כל יום שתהיה פה מסה של יהודים, וזה מה שאנחנו יכולים לעשות כדי לקרב את הגאולה, כדי לקרב את זה שההר יהיה מקום שלנו, שהמקדש ייבנה פה. זה מה שכל אחד מאיתנו יכול לעשות. חג שמח, חזר בחוץ. תודה רבה. שנה הבאה. שנה הבאה שתהיה לכם עבודה בעזרת השם. שבעזרת השם בשנה הבאה לא תהיה לכם עבודה כבר. תהיה לנו עבודה, אבל לא... כן, אבל לא פה, זה הכוונה.